ראיתי סיפור. מה זה בורא עולם מתוך החושך של, כמו נהפוכו, ונהפוכו, מתוך הקליפות, מתוך הקשיים, מתוך החושך, מתוך הסבל, מתוך הבעיות, בורא עולם הופך את הכל לטובה. יהודי בברוקלין, הגיע לברוקלין, הוא ואשתו, רב צעיר, נמרץ, הביאו אותו לאיזה בית כנסת, להפיח רוח חיים, להדליק את הלבבות, להביא צעירים, צעירות, לעשות שם מהלך, כל יום תורה, להגביר, להפיץ שם שמיים. הגיע לשם בית כנסת, נידחת, חייבת שיפוץ, התחיל להטרים אנשים, לשפץ את הבית כנסת. עשה שם פאר של בית כנסת, את חנוכת בית הכנסת הם קבעו לליל פורים. שמעו מה זה, ליל פורים, הכוונה, אחרי שהם שמים את המגילה, סעודה ענקית בתוך בית כנסת, חנוכת בית הכנסת. בפורים, חג פורים. יומיים לפני חג הפורים, שעושים את חנוכת בית הכנסת וכל המודעות כבר מפוזרות ברחובות, הוא מגיע לבית הכנסת לראות שהכל תקין. הוא רואה אחים יקרים בצד של המזרח, איפה שמתפללים כולם, למזרח, הוא רואה את כל הקיר מקולף. מהרטיבות, מהקור העז, שיש שם בברוקלין, בניו יורק, הוא רואה את הקיר מקולף. הוא אומר לעצמו, בונה, להכניס לפה עכשיו שיפוצניקים, לך תביא, יעשו לך בלגן, צבע, איפה אני אביא אותם? אני חייב לאלתר איזה משהו זמני. הוא חשב מה לעשות, אמר, טוב, ליד בית כנסת ממול יש חנות יודאיקה. נכנס לחנות יודאיקה, חשב מה לעשות, והוא ראה שמה, כמו וילון, כמו פרוכת כזאת, שרקמו עליה מגן דוד גדול, בצבע כחול. אמר, בונה, זה נראה בדיוק בגודל של הרטיבות שם, פלא. הסתכל, הלך הסתכל בבית כנסת, ראה שבאמת זה אותו דבר, חזר חזרה, בונה, זה אותו דבר. כמה זה עולה? קנה. קנה, הלך, ביקש מיד כמה אנשים לבוא לעזור, תלו את זה, הוא מסתכל מרחוק, בונה, מתאים חבל הזמן, יש מצב נשאיר את זה שם בכלל. זה היה יומיים לפני פורים, שהוא בא לראות מקור בבית כנסת, שם את הפרוכת. טוב, יום למחרת, שזה כבר יום לפני פורים, הוא מגיע שוב פעם לראות שהכל בסדר, הוא רואה בחורה, קור אימים בחוץ, כפו, קור עצמות. הוא רואה בחורה מבוגרת, ממתינה בחוץ, כי קר לה, ממש ליד הבית כנסת. הוא אומר לה, גברת, מה, קר לך? היא אומרת לו, אני קופט. אז הוא אומר לה, תקשיבי, תיכנסי פנימה, אסור להיכנס לבית כנסת בגלל שקר. אסור לעשות את הבית כנסת איזה טיילת. תקראי איזה מזמור תהילים, תיכנסי בפנים, תקראי מזמור תהילים, תשבי, אני מדליק חימום. היא נכנסת פנימה עם אותו רב, כמובן, הדלת פתוחה. איך שהיא נכנסת פנימה, הרי היא נכנסת פנימה, מה היא רואה מולה? את הפרוכת. היא עומדת כולה רועדת. היא אומרת לו, מה זאת הפרוכת הזאת? הוא אומר לה, מה הבעיה עם הפרוכת? אני לא מאמינה. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, אני יכולה לראות מה יש מאחורי הפרוכת? הוא אומר לה, לא כדאי לך. היא אומרת לו, לא בקיר. אני רוצה לראות מה יש בפרוכת מאחורה. אם כתוב שם השם, בין שלוש אותיות. הוא אומר לה, למה את אומרת את זה? מה לך ולפרוכת הזאת? היא אומרת לו, כי פרוכות כאלה אני עושה, כאלה וילונות, אני הייתי עושה, רוקמת כאלה, מגן דוד כזה, לפני שפרצה השואה. והייתי מוכרת אותם בכמויות. והסמל, הסמל כדי לדעת שזה שלי, הייתי שם את השם שלי מאחורה. הוא מסובב את הוילון, את הפרוכת הזאת, הוא רואה חנה, שלוש אותיות. היא התעלפה. הוא מסכן, הלך הביא לה מים, הרים אותה, קשר לאשתו. אמר לה, תגיעי לפה, יש פה פיקוח נפש, בחורה מבוגרת, נפלה לי פה. בקיצור, אשתו הרבנית הגיעה, סמוך הוא גר. נתנה לה קוסטה, מה קרה? היא אומרת להם, אני ובעלי היינו מוכרים את זה לפני השואה. אני מבקשת ממך, כבוד הרב. הוא אומר לה, אני לא מאמין, רק בגלל הכילוף בקיר שמתי את הדבר הזה, זה לא קשור אליי. היא אומרת לו, זה לא קשור, אני מתחנן בפניך שאם תוכל, להקדיש את זה לעילוי נשמת בעלי, ההורים שלי וההורים שלו שנספו בשואה. הוא אמר לה, אני מקדיש את הפרוכת הזאת שיש פה, אני לא יוריד אותה בגללך. לעילוי נשמת בעלך והמשפחה שלך, והמשפחה שלו גם. תודה רבה. ואז, אתה יודע, היא פתחה את ליבה עם הרבנית בשיחת נפש. הם אמרו לה, מה את עושה פה? איפה את גרה? היא אמרה להם, אני גרה 40-45 דקות מפה נסיעה. אני לא מפה. הם לקחו אותה ברכב, הסיעו אותה למקום לבית, כל הדרך הרבנית דיברה איתה מאחורה, החזירו אותה, הכל על הכיפק, ברוך השם, ולשלום. למחרת, אחים יקרים, פורים. מגיעים פורים, קריאת המגילה, סעודה ענקית, שירים, פופקורן לילדים, תמדים שערות, עניינים, כל העניינים. תוך כדי, שאחרי שסיימו את המגילה, באים לצאת לרקוד בחוץ. כולם יוצאים החוצה לרקוד, הרב שם לב שיש איזה אדם מבוגר שיושב ובוכה בתוך הבית כנסת. הלך אליו, אמר לו, מה זה?
יום כזה שמח, יום פורים, שיא השמחה, אורות, אתה בוכה? למה כבודו בוכה? זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, מה זה? אמר לו כבוד הרב, מה אני אגיד לך? הפרוכת הזאת מזכירה לי את אשתי. לפני 35 שנה. אני ואשתי היינו מוכרים כאלה פרוכות, כאלה וילונות. אשתי הייתה אלופה אומנית. וכשהגענו למחנות ההשמדה, רצחו הנאצים את אשתי ואת המשפחה שלי ואת המשפחה שלה. אני לא יכול, אני רואה את זה, אני פשוט נזכר באשתי. הרב שומע את זה חבר'ה, כל הגוף שלו מתחיל לראות, כל השערות שלו עומדות. הוא לא אומר לו כלום, הוא אומר לו תמתין רגע פה. הוא קורא לרבנית, אומר לה תקשיבי, נראה לי, שהיום, יש פה ביום הקדוש הזה, יום פורים, השגחה פרטית מארץ הניסים. אומרת לו, מה קרה? הוא מספר לה את העניין. היא אומרת לו, אז מה נעשה? אומר לה, בואי ניקח את המבוגר עכשיו לבית שלה. הוא אומר לו, תקשיב, אני מבין, הבנתי את הכאב שלך, אני רוצה לקחת אותך איתי טיול באוטו לאיזה מקום. הוא אומר לו, לאן? אני רוצה להחדיר בך אמונה. מה אתה אומר? אמר לו, בכבוד. הוא מכניס אותו לאוטו. עם אשתו 40-45 דקות נסיעה. הוא כל הדרך מדבר איתו, אז הוא כבר לא שם לב. פותח בפניו את כל הסיפורים על אשתו, חנה וכולי. ואז הוא מבין, תוך כדי שהשם שלה גם זה חנה, אומר, זה נגמר הסיפור. הוא מביא אותו, אומר לו, בוא איתי. הוא מכניס אותו, ואז הוא מקיש בדלת. הוא אומר לו, לאן הולכים? הוא אומר לו, בוא תראה משהו. הוא מקיש בדלת. אישה מבוגרת פותחת את הדלת. אותה בחורה בשם חנה. המבוגר מסתכל עליו, היא מסתכלת עליו, שניהם מתעלפים באותו רגע. הגבר, הרב מרים את הגבר, כפות, שתייה, מים לפנים, הבחורה, כפות לבחורה, קיצור מהירים אותם, בעל ואשתו, אחרי 35 שנה שלא התראו, היא חשבה שהוא מת, והוא חשב שהיא מתה. והקדוש ברוך הוא באותו יום עשה ביניהם שלום והחזיר אותם אחד לשני. אמר אותו רב, אל תשכחו! מאיפה התחילה הישועה וההשגחה הפרטית הזאת? מקיר מקולף. זה נראה קיר מקולף, זה נראה רע, אתה לא יודע מה, אני הולך להוליד לך מזה. נראה שיש לך איזושהי בעיה בחיים, אני הולך להוליד לך מזה ישועה, פורים אני עושה לך. הולכים להרוג את כל היהודים ביום אחד. אומר בעולם, ונהפוך הוא, שלטו היהודים הם הבסוני. זה פורים חבר'ה.